טוב, ערב טוב. היום למעשה זאת ההרצאה האחרונה של הסדרה שהתחלנו כמעט לפני שנה על המידות, מידות תכונות הנפש, על מה חשוב לנו לעבוד ולתקן במשך חיינו, ודיברנו על כל מיני מידות קשות, גאווה וכעס, לצנות, נכון? אהבה ושנאה, נכון? אז היום אנחנו נדבר על המידה שלמעשה חייבת להיות במקום הראשון. ככה היא מופיעה באמת בספר מסילת ישרים, מידת הזהירות, וההפך של מידת הזהירות היא האימפולסיביות או הפזיזות. אז מדוע אנחנו מדברים עליה לקראת הסוף? כי בשביל להיות זהיר צריך ידע. אנחנו צריכים לדעת ממה להיזהר. אז למדנו במשך השנה כל מיני דברים חשובים, כל מיני רעיונות, ולאחר שברוך השם צברנו הרבה ידע, כעת כדאי לנו לדעת איך להיות זהיר, כדי שלא נבוא לטעות חלילה וחס. כפי שאני נוהג לעשות בדרך כלל, להגדיר בדיוק מה זה מידת הזהירות, אז באנגלית ישנם כמה מושגים שמבטאים נכון את הרעיון. Caution, זה כמובן בפשטות, זה אדם שהוא זהיר, אבל יש יותר מקושן, יש alertness, ערני, זאת אומרת, הערנות גם שייכת לזהירות. יש prudence, מישהו פה יודע מה זה prudence? נכון, תנסה להגדיר את המילה prudence, זה כבר יותר שיפוט, שיפוט טוב. כן, שיפוט טוב. נכון? חוץ, זאת אומרת, הוא זהיר בגלל שהוא גם כן, הוא מסתכל על המצב, והוא משתמש בשיפוט, כוח השיפוט שלו. Vigilant. זה זהיר. נכון, זה גם זהיר, אבל זה סוג אחר של זהיר. נכון? אדם הוא vigilant. vigilant, כן, לא, אבל vigilant. כן, vigilant הוא כבר מסתכל מסביב, הוא כבר מודע לכך שאולי תיתכן פה שבעיה, אז הוא vigilant. שומר, אדם, מי ששומר, נכון, מאבטח, חייב להיות vigilant. watchful, זה פחות או יותר אותו רעיון, ואחד שtakes care, נכון, ובודק. כל אלה קשורים למידת הזהירות. עכשיו, רבי פנחס בן יאיר, במסכת עבודה זרה, מביא שמי שבאמת רוצה לעלות במעלות התורה והיראה, ורוצה להגיע לרום המעלות, רוצה להגיע להיות כמו משה רבנו, חייב לעבור דרך מעלות מסוימות, שלב שלב, אין קיצורי דרך, עד שהוא מגיע עד למעלה, עד הפסגה. ומהי הרשימה של המעלות? אז הוא אומר כך, זהיר, תורה. אמר רבי פנחס בן יאיר, תורה מביאה לידי זהירות. אדם שלומד, הוא יבין ממה, על מה עליו להיזהר, ממה עליו להיזהר. זהירות מביאה לידי זריזות. זריזות מביאה לידי נקיות. עכשיו, על זריזות כבר דיברנו. זריזות זה אחד שהוא חרוץ, מה שנקרא היום בעברית שלנו, אדם שהוא חרוץ. הוא עושה את הדברים, הוא לא מתעצל, הוא לא דוחה למחר. זריזות מביאה לידי נקיות. אדם שהוא נקי, לא, אין הכוונה פה אסתי, אלא נקיות מחטאים. נקיות מביאה לידי פרישות. מה זה פרישות? גם דבר שמותר לו, יש לו משמעת עצמי, זאת אומרת, הוא לא אוכל, הוא לא מפריז יותר מדי מעל המידה. פרישות, הוא פורש מהמותרות. פרישות מביאה לידי טהרה. טהרה זה כבר הרבה יותר מנקיות. אדם שהוא נקי, עדיין נלחם, יש לו עדיין יצרים מודחפים, וקשה לו לפעמים עם היצרים שלו, אבל הוא מתמודד, הוא נלחם והוא מצליח. אבל טהרה, אדם שכבר הגיע למידת הטהרה, אז הוא בכלל כבר לא חושב על הדברים האלה. טהרה מביאה לידי חסידות. מה זה חסיד? אחד שעושה לפנים משורת הדין, מעבר למה שהוא מחויב, beyond the call of duty, מה שנקרא באנגלית. חסידות מביאה לידי ענווה. אדם ענווה זה כבר אחד שלא מחשיב את עצמו כל כך, כמו שהוא מחשיב את האחרים. וענווה מביאה לידי יראת חטא, שאדם יהיה יראה חטא. יראת חטא מביאה לידי קדושה. קדושה זה כבר אחד שהוא כבר מעל הטבע, מעל חוקי הטבע, מרומם. וקדושה מביאה לידי רוח הקודש. ורוח הקודש מביאה לידי תחיית המתים. כלומר, שבני האדם מסוגלים להגיע לזה. כתוב בתנת ואליהו, זה ספר שנכתב, מה שכתוב שם, זה נאמר על ידי אליהו הנביא, שהוא נשבע שבין איש, בין אישה, בין עבד, בין שפחה, בין גוי, בין יהודי, הכל לפי מעשיו, רוח הקודש שורה עליו. אדם יכול לזכות לרוח הקודש אם הוא הולך לפי הסולם הזה, אם הוא עולה בסולם הזה של המעלות, עד שהוא מגיע לידי קדושה ורוח הקודש, עד כדי כך לתחיית המתים. גם גוי יכול להגיע למעלה כזו של רוח הקודש. מה חסר?
כולכם בוודאי הייתם פעם השתתפתם בברית מילה, נכון? יודעים מה חצר. בברית מילה יש ברכה מיוחדת שאנחנו מברכים את הרך הנימול, התינוק, אשר קידש מבטן. שהידיד, הילד הזה מקודש מבטן אמו. מה הכוונה? אז בוודאי שמעתם שישנו מדרש שאומר שאת התינוק מלמדים את כל התורה כולה, כשהוא עוד נמצא במעי אמו, ומה קורה לו לפני שהוא יוצא לאוויר העולם? בא מלאך ונותן לו סתירה ושוכח את הכל. אז יש לי שאלה, בשביל מה מלמדים אותו? אם מלמדים אותו, אז בשביל מה משכיחים את זה ממנו? נכון? מה זה כל העניין הזה? אלא אשר קידש ידיד מבטן, הקדוש ברוך הוא רוצה לקדש את הילד הזה, רוצה לתת לו את הכלים שיוכל במשך חייו להתמודד עם כל הלחצים, עם כל המלחמות שתהיינה לו במשך חייו, אז הוא מקבל את הכלים, לימדו אותו את התורה, קידשו אותו ממעי אמו, ועכשיו שמשכיחים את זה ממנו, אומרים, אתה מסוגל להגיע לזה. לימדו אותך, נתנו לך את הכלים, יש באפשרותך להגיע לזה, זה הכל תלוי בבחירה החופשית שלך. אתה מסוגל לזה, אל תגיד שלא. כלומר, כל מצב שאדם נמצא בו, ואין אדם שנמצא באותו מצב כמו השכן שלו, כמו החבר שלו, כל אחד במצב הספציפי אליו, המיוחד אליו, הקדוש ברוך הוא נתן לו את הכלים להתמודד עם זה. בין אם זה חלילה וחס מישהו לא בריא, בין אם אחד שאין לו פרנסה, בין אם אחד שיש לו תקוע עם איזו אישה קשה מאוד, או אני חייב להיות פייר לאנשים, עם בעל קשה מאוד, נכון? זה לא משנה מה הניסיון של אותו זוג או מה הניסיון של אותו בן אדם. הקדוש ברוך הוא נתן לו את הכלים להתמודד זה. אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריותיו. הקדוש ברוך הוא לא יבוא בדרישות שהאדם לא היה מסוגל לעמוד בהם. אם הקדוש ברוך הוא מצפה ממנו דבר זה מכיוון שהוא יכול, הוא מסוגל לזה אם הוא רק ירצה. אם תרצו, אין זו אגדה, נכון? זה לא ביג דיל. אבל מה צריך? צריך ידע. צריך לדעת את הדברים. אז הילד מקבל את הידע מראש, התינוק מקבל את הידע, ועכשיו הוא צריך ללמוד את זה מחדש. ועל ידי שהוא לומד את זה מחדש, כמובן שהוא גם מקבל שכר עבור קיום המצווה, לימוד התורה, וזה מה שעוזר לו במשך חייו גם כן לשמור עליו מכל היצרים, כי לימוד התורה מגינה על האדם, כך כתוב. היא שומרת עליו, היא נותנת לו כוח, היא מעודדת אותו, מחדירה לו שמחת חיים. בלי זה, אדם צריך לפעמים לקחת פרוזקס. פרוזק, נכון? דיכאון. כל מיני בעיות שיש היום לאנשים, אז מנסים לקחת כל מיני תרופות. ומה עושה התרופה? רק מזיקה עוד יותר. הוא צריך עכשיו תרופה בשביל התרופה. נכון? כן. אז עכשיו, אז מכיוון שמידת הזהירות מופיעה בהתחלת הרשימה, אז מדוע אנחנו מדברים עליה לקראת הסוף? כי למעשה זה מסכם, העמידה הזאת מסכמת את הכל, כל מה שדיברנו עליו במשך השנה, דברים חשובים מאוד, מבלי שאדם יהיה אבל זהיר ואחראי למעשיו, זה לא שווה כלום. אדם צריך להיות זהיר, והוא חייב לדעת שנלחמים איתו, כל הזמן. דוגמה קטנה, כשדיברנו על כעס, אחד שיש לו את הבעיה הזאת, או שהוא תמיד חשוף לכל מיני דברים שמרגיזים אותו, תראו לעצמכם שהוא עכשיו מגיע ביתה, הוא ברוך השם, הוא כל כך שמח, הוא גאה בעצמו, היה לו יום טוב בעבודה. ודבר ראשון, מותח את הדלת, אשתו כבר באה בטענות אליו, כבר מרגיסה אותו, הוא עומד בפני ניסיון קשה מאוד, איך להגיב, איך להתייחס אליה, מה הוא יעשה? והוא עלול לאבד כל היום הטוב שהיה לו, כל ההרגשה הנעימה הטובה, עכשיו ילך פייפן, כמו שאומרים בעיד, הולך ככה לאיבוד, על ידי דבר שירגיז אותו, דבר שיתגיד איזה מילה אחת לא לעניין. אז לכן אדם צריך להיזהר, לא לאבד את כל מה שהוא רכש, את כל הטובה שהוא קיבל. אדם קיבל אישה טובה, נכון? ברוך השם, הוא התחתן בשעה טובה מוצלחת, קיבל אישה טובה. אתם יודעים שיש בעלים שמאבדים במו ידיהם את האישה הטובה הזאת. איך? הולכים לווגאס, הולכים להמר, שוטים, עושים כל מיני שטויות בחיים. זה לא שהם לא מתאימים. נכון שלפעמים יש זוגות שלא מתאימים, גם זה יש, נכון, אחד מרוקאי ואחד פרסי, נכון, לא מתאימים, נכון, יש בעיות וחיכוכים פה ושם, נכון, נכון, יש, זה קורה, נכון, אבל זה יכול לעבוד, זה יכול לעבוד. הבנתם? אבל הם מתאימים. הם מתאימים, אבל עם כל זה, אם הם לא זהירים, אומרים, הוא אומר מילה לא לעניין,
מתחיל לקלל את חמותו וכדומה, זה אמא שלך, זה אשמתה וכדומה, את גדלת בכפר, נכון? מתחיל להזכיר לה כל מיני דברים ויורד עליה, אז לאט לאט זה נהרס, זה מתפורר, נכון? זה לא מחזיק מעמד. זה היה טוב, והיה לזה פוטנציאל אדיר. התאימו, הייתה אהבה, אבל מקלקלים כי הם לא נזהרים. אז אדם יכול לדעת את הדברים, אדם יכול להיות ירא שמיים, תלמיד חכם, רב אפילו, אבל אם הוא לא נזהר, יש לו את היצרים שלו. חושבים שרבנים אין להם יצרים? זה לא מלאך. רב הוא לא מלאך, יש לו גם את היצרים שלו. והוא צריך להיזהר עוד יותר, כי היצר דווקא מחפש אותו. זה דק שמן פה, אני רק מפיל אותו, אוי ובוי, יעשו מזה כותרות בארץ, נכון? אם, נכון? ככה זה כל הזמן, נכון? אז לכן הרב צריך עוד יותר להיזהר, שלא יבוא על ידי המעשים, על ידי ההתנהגות שלו, על ידי חילול השם. אבל לצערנו קרה וקורה שיש כל מיני טיפוסים למיניהם שייתכן ומתלבשים בגלימה של רב, ויש להם זקן ארוך וכדומה, ונכשלים במיוחד בכסף. כסף זה יצר הרע, דיברנו על זה הרבה מאוד, שזה מאוד מאוד, ממש משפיע לרעה על בני האדם, זה מסמבר להם את העיניים, רואים כסף, רואים 100,000 דולר, רואים 200,000 דולר, ומוכנים למכור את נשמתם לשטן. נכון? יש כאלה? נכון, אורי, אתה מכיר כאלה? כן. מה זה? השוחד, השוחד יעבר עיני חכמים, נכון? אז מה זה שוחד? זה כסף. נכון, מאיפה זה בא כל הדברים האלה? כן, נכון. לצערנו, אז זה הכל יצרים. אדם שלכן לא זהיר, מה זה יעזור לו כל הידע שיש לו, והוא כבר מתנסה ויש לו ניסיון והוא יודע, אבל הוא חייב להיות זהיר מאוד. אז בצורה הבסיסית, בצורה הבסיסית הפשוטה מאוד, הרוצה להיות זהיר, מי שרוצה להיות זהיר חייב דבר ראשון להכיר את הטוב ואת הרע שיש בעולם. דיברנו על ידע, אז בצורה הבסיסית הוא חייב לדעת מה טוב ומה רע. כי אם הוא לא יודע, אז ממה צריך להיזהר? ברגע שאני כבר יודע להבחין, זה טוב, זה לא טוב, אז אני כבר יודע שחשוב לי להיזהר, כי אני רוצה לעשות רק את הטוב. אז ברמה הבסיסית, מי שבאמת רוצה להתחזק במידת הזהירות ולהיות זהיר בכל מה שעושה, חייב, חייב לדעת מה הטוב ומה הרע. ולאחר מכן, הוא חייב לשפוט את עצמו, הוא חייב לבדוק את עצמו מדי פעם עם המעשים שלו שהוא עושה, בין אם זה באמצע המעשה, בין אם זה לאחר המעשה, צריך לעשות חשבון נפש, מה שעשיתי היום יותר שייך לטוב או שייך לרע. כלומר שאדם עושה חשבון נפש מדי פעם, אדם שרוצה להיות זהיר, שוב, רוצה להיות זהיר ורוצה להצליח בכל מה שהוא עושה, אז הוא חייב רק רגע to analyze, מה עשיתי היום? מילה לא לעניין אמרתי, או שהתנהגתי בחוצפה כלפי המלצר, למשל, או כלפי מישהו אחר בעבודה, או שבמקום לתת צדקה, אמרתי לבן אדם הזה, לחפש לך איזה עבודה, נכון? לא התייחסתי אליו בכבוד, זה קורה, זה עלול לקרות, תלוי במצב רוח של הבן אדם, אם הוא לא נזהר, הכל יכול להיות. תלוי מה האופי, מה הטבע שלו, באיזה חולשות יש לו. כל אחד עם הבעיות שלו, עם החולשות שלו. אבל אחד שהוא מכיר את עצמו, הוא יודע שיש לו את הבעיה הזאת, אז קל לו יותר להיות זהיר. אז לאחר שהבן אדם יש לו כבר את הידע, רכש ידע מה זה טוב, מה זה רע, הוא חייב לבדוק את עצמו, את המעשים שלו, לאן הם נוטים, לרע או לטוב, בכדי שיוכל לטפל בהם, בכדי שיוכל להיות זהיר בהם. ישנה גמרא שאומרת, שהייתה פעם מחלוקת בין בית הלל לבית שמי. נוח לו לאדם שנברא או נוח לו שלא נברא? מה אתם אומרים? טוב לו שנברא או היה עדיף שלא נברא? כי למעשה האדם בא לעולם, ואם הוא מקיים מצוות, אז טוב. טוב לו, השקעה טובה, יהיה לו עולם הבא. יופי, טוב שנברא. אבל נוח לו אולי שלא נברא, כי הוא עושה חטאים. הוא עושה בלגן. הוא רק מקלקל. אז אומרת הגמרא, הגיעו למסקנה שנוח לו שלא נברא, כי מבחינת סטטיסטית, האדם יותר קל לו ויותר נוטה לעשות את הדבר הלא טוב. זה מבחינה סטטיסטית. אז לכן נוח לו שלא נברא. אבל מעכשיו שנברא, והוא לא מחליט אם הוא הולך נכון להיוולד או לא, מעכשיו שהוא נברא, יפשפש במעשיו. יפשפש במעשיו, אדם תמיד צריך לעשות חשבון נפש עם עצמו. רק רגע, אני כבר נמצא בחיים, כבר עברו כך וכך שנים, מה הספקתי לעשות, מה עוד כמה שנים כבר נורי לחיות, ואיפה אני עומד, איפה אני... יפשפש תמיד במעשיו. עכשיו, אנחנו בדרך כלל כל יום לא מפשפשים, למרות שיש, תדעו לכם שיש עניין לפני שאדם הולך לישון,
כתוב שם, מה אנחנו עושים לפני כן לישון? מה יש בקריאת שמה? לא טלוויזיה. מה הקריאת שמה? מה יש בקריאת שמה חוץ מהשמה ישראל? מי שאומר את כל הנוסח, הוא גם מתוודא. יש גם וידוי. מבקש סליחה, עושה חשבון נפש מה שעבר עליו, מה שהוא עשה ביום. למה הוא עושה את זה כל לילה? כי הוא לא יודע אם הוא יקום בבוקר. כי בלילה לפני שהולכים לישון אנחנו אומרים, אני מפקיד את רוחי. ובבוקר אני אומר, מודה אני, שהחזרת בי נשמתי, נכון? זהו, אז אדם לא יודע מה יהיה בבוקר. אז אם חלילה וחס לא יקום, אז עדיף שילך עם תשובה, עם חשבון נפש שמתחרט ומצטער, לסולח לכל אלה שפגעו בו, ומבקש סליחה, נכון? כל זה עניין של וידוי, כל זה עניין של חשבון נפש. אבל מכיוון שכל אחד לא תמיד חושב על זה, מה עושה לנו הקדוש ברוך הוא פעם בשנה? עוצר אותנו. עוצר אותנו בראש השנה, ביום כיפור, תעשה חשבון נפש לפחות עכשיו פעם בשנה. אולי אתה לא בכיוון הנכון? נסעת לאנהיים, נכון? מה אם עלית במקום על ה-5 סארט, עלית על ה-5 נורף? היית מגיע לסקרמנטו, נכון? אם לא, אם מישהו... כן, אבל מישהו לא, אבל הוא צריך להגיע לאנהיים, נכון? חשוב לו להגיע לאנהיים, נכון? או לסן דייגו. אז עלית ל-5 נורת, אתה מגיע לכיוון הלא נכון. אז אם אחד עוצר אותך, שוטר עוצר אותך, לא משנה אם הוא נותן לך רפורט, לא משנה. אבל לפחות הוא אומר לך, אתה בכיוון הלא נכון, אז הוא עשה לך טובה. אז ראש השנה, הקדוש ברוך הוא עוצר אותנו, בלית ברירה, יום הדין, אין לכם ברירה. יש משפט, יש דין, תעצרו לרגע ותעשו חשבון נפש, איפה אני נמצא בחיים, מה הספקתי, מה לא הספקתי, מה אני עוד יכול לתקן, מה קלקלתי וכדומה, זה, אנחנו נאלצים לעשות את החשבון נפש הזה שהיינו אמורים לעשות כל יום. ולבדוק מה עוד ניתן לתקן ואיך לתקן. תראו איזה הבדל יש בין יהודי לגוי בניו יירס. מה עושה גוי בניו יירס שלו? משתקר, נכון? ופיירוורקס, איך קוראים לזה באנגלית? כל מיני פיירוורקס, זיקוקים, נכון? מה עושה יהודי? תוקע בשופר, חרדת הדין, הוא פחד, הוא בא ומתפלל, יום הדין, איזה ש... מה, אנחנו שותים, נכון? מבלים. אבל הולכים לקונפשן. כל שבוע לא, יש קאתוליקס הולכים, עושים דברים כאלה, לא כל הנותרים, כן. הבנתם, זה ההבדל הגדול בין יהודי לגוי, שהיהודי יותר אחראי, הוא יותר מבין ויותר רציני, שהחיים יש להם תכלית, זה לא סתם הפקרות פה. ולכן אני פה נמצא, יש לי פה תפקיד, ואני חייב להיות זהיר מאוד ממה שאני עושה, כי המעשים קובעים מאוחר יותר. זה לא סתם. זה לא, you got no free lunches, כמו שאומרים באנגלית. אז לכן, עכשיו שאנחנו נמצאים פה, אנחנו חיים, בין אם זה, מבחינה סטטיסטית, יש כאלה שבאמת נכשלים. בכל זאת, אדם שעושה חשבון נפש, יוכל להיות יותר זהיר מכאן ולהבא. אז הפשפוש במעשים נקראת חקירה. אדם חוקר את עצמו, בודק את עצמו ומנסה לראות באיזה תחבולה, באיזה דרך הוא יוכל להתגבר על הבעיה שיהיה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחת. מה לדעתכם אחת הבעיות הגדולות ביותר של בני האדם? מה הייתם אומרים? אחת הבעיות שבאמת משתף את כולנו. מה זה? לא, לא, לא. לא, אני מקווה להתנהגות. מה זה? לא, לא, להתנהגות. גרידיש. אה? גרידיש, שפוט לאמצע. מה זה לשפוט? למה לשפוט? אנחנו נוט... כן. באיפה? אוקיי. לא, לא, יש... כן, בסדר, יש גם כן, אבל דבר שמשתף את כולנו, אבל יש בזה, יש מה שאתה אומר באמת גם כן, כי הרמב"ם אומר, תמיד ללכת בדרך האמצעית, כן. יצר הרע. כן, כן, אבל היצר, אנחנו מדברים עליו, אבל... איזה יצר? איזה יצר? סלפישנס. יש משהו אחר? חוטר התחשב. לא, לא כולם חוסר. אז זה יפתיע אתכם, אבל אתם תסכימו אותי, שאחת הבעיות הגדולות ביותר זה time management. אתם יודעים מה זה time management? הרבה סובלים מזה. time management, איך קוראים לזה בארץ? ניהול זמן? כן? בסדר. ותיזהר, כי זה לא משהו... זה לא משהו שקל להגדיר. בוא אני אסביר לך, בוא אני אסביר לך. אתה עשית אבל את הדתית? לא, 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 לא בהכרח, לא. כי time management, הקונספט, הוא נמצא אצל הגויים גם כן. הקונספט, הרעיון. אנחנו כמובן יכולים להשתמש בזה לצרכים הרוחניים, אבל הרעיון הוא רעיון חשוב מאוד, והגויים, יש קורסים בזה. קורסים איך to manage your time, מה הבעיה? אדם יש לו כל כך הרבה שעות, חוץ מאותם השעות שהוא אוכל, יושן ונכון, יש לו כמה שעות ביממה,
ומה הוא עושה עם זה? יש לו כל מיני תוכניות, הוא אדם טוב, הוא רוצה הרבה להספיק, הוא רוצה גם ללמוד. נכון, אז גוי לומד את מה שהוא לומד, ואנחנו לומדים את מה שאנחנו לומדים. לא משנה, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. מה זה? כן, כן. נכון, ואנחנו רוצים להספיק כל מיני דברים, במיוחד היהודים, לקיים מצוות, ללמוד תורה, לעזור לאישה, להשקיע בילדים. כל זה הם דברים טובים מאוד, שכולנו מסכימים שחייבים להקדיש להם זמן. ללמוד ולהשקיע בילדים ובאישה ומי שיכול גם להתפלל בציבור וללכת לבית הכנסת. אז להיות יהודי שומר תורה ומצוות דורש ממנו משמעת מסוימת, והוא חייב להיזהר בזמן, איך הוא מבזבז, על מה הוא מבזבז את הזמן שלו. אבל מה קורה? מה קורה במציאות? מה קורה בדיוק? למה אין time management כמו שצריך? כי היצר הרע שהזכרת, הדבר המסוכן ביותר, הסכנה הגדולה ביותר של היצר, מה שהוא מהווה, זה שהוא מפריע לנו בדרך שקוראים לה היסח הדעת. הוא מסיח את דעתנו. הוא מבלבל אותנו. ואני חושב שנתתי לכם את המשל הזה עם דיסנילנד, כן? דיסנילנד. מגיע אחר פעם ראשונה לדיסנילנד. מגיע מארץ. אומרים לו, אתה חייב להיות את דיסנילנד. טוב, זה המון כסף היום דרך אגב. זה קרוב ל-100 דולר, ככה לא שמעתי. כן, כן. והוא אומרים לו, ששמע, יש לך עכשיו, מי עכשיו 9 בבוקר עד 9 בערב, נגיד. נכון? ואומרים לו, תשמע, כדאי לך לראות Pirates of the Caribbean. כן, אל תפספס. כדאי לך לראות It's a Small World. זה אני זוכר מפני 30 שנה. זה לא ישתנה כרגע. זה לא ישתנה, כן. וכדאי לך לראות, אם יש לך זמן, גם כן, The Haunted House. גם זה? גם קיים. נכון, גם קיים. כל מיני דברים נחמדים. אל תפסיד. אתה רוצה לראות את דיסנילנד? הנה, והוא מקבל מפה, נכון? והוא מסמן לעצמו, הוא חייב להגיע לפה, חייב להגיע לפה, חייב להגיע לפה, ויש לו רק כמה שעות להספיק, וזה קשה. יש כאלה שעושים את דיסנילנד, שמעתי ביומיים, נכון? הולכים לבית מלון. טוב, אבל לא, אין לו יומיים. מה זה? כן, נכון? אין לו יומיים, יש לו רק כמה שעות. בינתיים הוא הולך על מיין סטריט, נכון? כך קוראים לזה? יש שם מיין סטריט, ובמה הוא נתקל במיין סטריט? מה זה? מקדונלדס. נכון, איך ידעת? כן, פופקורן, מקדונלדס, גלידה, כל אחד מנסה למכור לו משהו אחר, אז הוא נכנס פה, נכנס פה, נכנס פה, נכנס פה, עבר כבר 7 בערב, עומדים לסגור והוא לא הספיק לראות כלום, נכון? הוא פשוט בזבז את הזמן שלו על הדברים שאין להם פריוריטי. זה לא פריוריטי, באת לפה ליהנות ולהספיק ולראות, הנה והנה, היצר הרע בלבל אותך, עם כל מיני זרקורים, הוליווד, נכון? ובוא תיקח את זה, ובוא תיקח את זה, ובוא תטעם, ובוא כך. וזה מה שקורה לנו. כמה מכם יש להם אימייל? יש לכם אימייל? נו, אז כמה ג'אנק מייל יש לכם? מה זה ג'אנק מייל? זה גם יצא רע. תפתח את זה. זה מבין שזה לוקח זמן. לוקח זמן לבדוק כל דבר. וג'אנק מייל מגיע גם כן בדואר. יש ג'אנק, כל הזמן יש ג'אנק, זה הכל יצר, כל אחד מנסה למכור לכם משהו, ומה זה עושה? גם אם אתם לא קונים, אתם לא פריירים, נכון? גם אם אתם לא קונים, אבל זה מסיח את הדעת, זה מבלבל. זה מעניין, כן, באמת, אני ארים עכשיו טלפון, יש עכשיו כרטיס זולה, הוואי, נכון? וזה דברים שמסיח את דעתו של אדם, ואנחנו דיברנו על זה בעבר, מי שרוצה באמת להיות זהיר, ושיהיה לו משמעת טובה, ושיוכל להספיק הרבה, צריך להיזהר, לא לקחת טלפונים באמצע, אם יש לו, הוא עכשיו באמצע עבודה, הוא רוצה לגמור, כלום. הוא חייב להתעקש. תדעו לכם שאחד התרופות הטובות ביותר לטיים מנג'מנט זה להתעקש על הדבר. זה מה שאני עושה עכשיו בין 2-3, ושום דבר לא יזיז אותי. אם אדם לא יהיה קצת עקשן, פה היא עקשנות טובה, אז הוא לא יצפיע. תמיד יבוא לו, האישה תבקש, תעשה לי טובה, תרד למטה, בסדר, אחרי שאני אגמור. מעניינה. כן, מחר, כן, נכון. אם הדבר הזה חשוב לי, אז תתעקש על זה. כי אם לא תתעקש, אז הטיים מנג'מנט לא יהיה טוב. כן, כן. אז אדם צריך להיזהר מהפרוקרסטיניישן, דיברנו על זה, מדחיות, לדחות את הדברים ליום אחר. וזה מה שקורה, דוחים, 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 וככה זה נגמר. מישהו פה מבין יידיש? אוקיי. אז אני אגיד את זה קודם ביידיש, ואחרי זה אני אתרגם את זה ביידיש. לא, רק אם מבינים את היידיש, אם לא, אז חבל. כן, אתם מבינים? אבל היידיש טובה? כן? אוקיי. אז אני אגיד את זה קודם ביידיש, אחרי זה בביידיש.
אז המנש זונטיק עוד גבולט מונטיק פורן דינסט. בסדר? לא, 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 חכה, אני אתרגם. בסדר? אני אגיד לכם את זה ביידיש אחרי זה בעברית. המנש זונטיק עוד מונטיק גבולט פורן דינסטיק. עוד מיטפוך גזיין עשי שוין דונשטיק. איזה פרייטי גיברים נוף שבס. בואו תשמעו. היה איזה אחד ביום ראשון, היה איזה אחד ביום ראשון שרצה ביום שני לנסוע ביום שלישי. אבל ביום רביעי הוא שם לב שזה כבר יום חמישי, אז בשישי החליט כבר לשאול לשבת. ראיתם? ראיתם איך שעבר הזמן? זום! זום! ככה, ככה, זה החיים. זום! החליט, יש לי עוד אחד. כן, בסדר. יום אחד, אחד חלם שהוא מת. כשהוא קם בבוקר ראה שזה נכון, התעלף. נכון, לא טוב. כן. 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 אז יופי, טוב, אז דיברנו על מידת הזהירות, אדם צריך באמת לחקור, תמיד לפשפש, תמיד לבדוק את עצמו. הבעיה היא שהיצר הרע מסיח את דעתו. היצר הרע של time management הוא יצר הרע שבאמת בעייתי, אבל יש עוד דבר, וזה החומר. החומר, materialism, במיוחד של הדור הזה, דורו של משיח, שהחומר מאוד מאוד יפריע, מאוד מאוד יפריע. מה היו עושים לפני 100 שנה בשמונה בערב? אתם יודעים? היו הולכים לישון. לא היה לו אינטרנט, לא היה בכלל חשמל. כן, לא היה חשמל. זה לא בדיוק. זה גם כן נכון, אבל לא בכל מקום היו 10 ילדים. תלוי באיזה מדינות, תלוי בדת, נכון, באיזה בתים. אבל יש בזה משהו. אבל היו גם קמים ב-4-5. כן, נכון. היו קמים, היו עובדים קשה, נכון? היום יש הרבה חומר, הרבה לוקסוס, וכל הדברים האלה. אז החומר מכשיר את האדם. האדם נמשך לזה ורוצה את הדברים האלה, אז הוא מתבלבל. וכל זה מפריע לו לאדם. גם אם האדם רוצה להיות זהיר ורוצה לעשות את הדבר הנכון, רוצה להצליח בחיים, רוצה להיות מאושר בניסוי, החומר, הכסף, הבזבוז, הבילויים, כל מה שקשור לחומר, מכשיל אותו, מבלבל אותו. וזה מפריע מאוד. בואו תיקחו לדוגמה מה שקורה בחוג הפרסי. במיוחד אצלם. אתם יודעים שיש להם בעיה של כשהם עושים חתונות, זה חייב להיות 100,000 דולר, 200,000 דולר, פרחים וכל, ואין להם את הכסף. אבל הם אמרו לי את זה. חלק מהם אמרו לי שיש להם לחץ, לחץ, לא חוץ מהרושם, לא חוץ מהרושם, לחץ. גם יש את זה, אבל יש גם לחץ. אמרו לי את זה, אמרו לי את זה הרבה. איך, מה יגידו עלינו בקהילה הפרסית? איזה מסכן. מה, בגלל זה, בגלל זה הוא נלחץ, הוא שוקע בחובות, ועושה בשביל כמה שעות להכיל את החברים שבכלל לא, הוא לא רואה אותם במשך השנה, מבזבז 100,000 דולר. הבנתם? מה זה? זה גם שייך לחומר, לחומריות, לאוכל, לרושם, לדברים האלה, וזה חבל מאוד. מה? גם שואף, אבל לא תמיד זה שואף, זה פשוט הם נלחצים, כאילו גם מגיע לעשות דבר כזה, זה מה שהם מצפים. אז אמרתי לכם מה אני אומר לאלה. כשאתה כותב הזמנה לחתונה, תכתוב אין אוכל. למטה? אין אוכל. נראה מי יבוא, רק החברים הטובים, החברים הטובים. כמה? אולי 3-4. הם גם לא יביאו. כן, כן. כן, אין אוכל. כן, זהו. כן, כן. הבנתם מה רציתי פה לומר? יש ממולאים, אבל הם מריקים. אז מה פה הבעיה? הבעיה זה החומר מבלבל מאוד את האדם. ולכן כמה שהוא רוצה להיות זהיר, הוא נכשל, בגלל שהוא מתפתה בכל מיני פיתויים. אז לכן, רבן, אמרתי לכם פה, הזכרתי פה את הגמרא הזו של רבי פנחס בן יאיר, שהזהירות היא אמנם המידה הראשונה, אבל מה כתוב לפני הזהירות? תורה. תורה מביאה לידי זהירות. אדם שלומד תורה, התורה מכוונת אותו. היא אומרת, תשמע, זה לא טוב. זה טוב, זה לא טוב. תורה, אם אדם לומד, הוא יוכל לדעת ממה להיזהר. ולכן, אומרים לנו חזד בפרקי אבות, אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. בור, אדם שהוא בור, שהוא ריק מכל תוכן, הוא לא למד, לא ייתכן שהוא יהיה ירא חטא, ירא שמיים, אדם שהוא ירא את אלוקים, כי הוא לא למד, אז משימה לו להיות ירא, ממה הוא ירא? ולא עם הארץ חסיד, עם הארץ גם כי אדם שעובד תמיד ולא לומד, לא יכול להיות חסיד. הוא לא מעוניין להשתלם, במידות, לעלות במעלות התורה והעירה, זה לא מעניין אותו, זה לא מושך אותו. להיות הבעל הכי טוב, להיות הכי מסור. עכשיו תדעו לכם שישנם בני אדם שבכלל לא דתיים, בכלל לא מאמינים כלום, והם ממש, ממש אנשים טובים מאוד. כי יש להם מידות טובות, זה לא קשור תמיד. הידע, התורה לא תמיד עושה את האדם,
כי יש לו את היצרים. וישנם אנשים כאלה שנולדו וחונכו ממש בבית טוב מאוד, והם בכלל לא קשורים לדעת, והם בכלל לא יהודים. אבל זה לא הכלל, זה יוצא מן הכלל, נכון? יש זוג, חילונים, או לא יהודים בכלל, מסתדרים יפה, עושים הכל ביחד, הבנה מלאה, איזה יופי, איזה עושר, ממש הלבה על כולם. ואין פה דעת בכלל, זה ייתכן הדבר, כי הם בני אדם. מישהו בן אדם, המנש, כמו שאומרים ביידיש, הוא יכול להסתדר עם כולם, הוא מכבד את הזולת, אז הוא יכול להצליח. גם אם אין לו דת, גם אם אין לו תורה. אבל אדם שהוא חיה, אדם שהוא אין לו מידות טובות, וגם אין לו תורה, אז מה ידרבן אותו? מה ידחוף אותו? כן להצליח. אחרי 10 שנים הם הולכים ליועץ נשואים. היועץ נשואים הזה כבר לא יכול לעזור להם. כל הרגש הלך. זהו זה. אין יותר, אין מה להחזיר פה. אין כלום. אבל אם הם מתחזקים בתורה, אם הם מתחילים להאמין, אז הם מסתכלים כבר על העולם בצורה אחרת. רק רגע. יש בורא עולם, יש עולם הבא, יש בשביל מה להמשיך לחיות ביחד. עבור הילדים, לתת להם, להעניק להם, עוד אפשר תמיד לעשות פרסה, אבל צריך שתהיה סיבה לכך. מה ידרבן אותו אם לא התורה? אז מי שאין לו את זה, זה יהיה חסר לו מאוד. יש כל מיני בעיות, יש ילדים שיש להם כל מיני קשיים, נכון? אם הילד לא מתלהב, הילד לא אוהב את הלימודים, חלילה וחס הוא עלול להידרדר ברחוב, וללמוד מהרחוב וכדומה, אז צריך שמשהו ייתן לו את הפוש. מה יכול לתת לו את הפוש הזה? אז יש כאלה כמובן שאין ברירה אחרת, הם לא למדנים גדולים, אז צריך להעסיק אותם במקצוע. מקצוע. תן לו משהו, תעסיק אותו, אל תיתן לו להיות בלי כלום. אל תשים אותו מול הטלוויזיה, נכון? תעסיק אותו, שילמד מקצוע. צריך תמיד בחוכמה, צריך ממש מחוכמה, בתחבולות תעשה לך מלחמה, כתוב. בתחבולות עם היצרה צריך ללכת עם מלחמות, עם תחבולות. ללחם נגדו, לפי הילד. חנוך לנער על פי דרכו, וגם כי יסכין לא יסור ממנו. החינוך צריך להיות לפי הילד, לפי מה שהוא צריך. גם כי יסכין לא יסור ממנו. מה שלטעת ומה שהשקעת כשהוא היה ילד, זה יישאר אצלו. ואני משתמש בפסוק הזה, יש כאלה שהרימו ידיים. הילד מתמרד, ילד לא מקשיב, לא מעוניין, משקיעים, זורעים, ולא יוצא מזה כלום. האם זה בזבוז? לא, זה לא בזבוז. למה? כי הנטיעה הזאת, הזריעה הזאת, יבוא יום אולי בעוד 40 שנה, כשהילד יהיה אבא, הוא ישתמש בזה, הוא ייזכר מזה. עד גיל 40 הוא השתולל, הוא עשה כל מיני שטויות, ובאמת לא עזר. מה שאמרנו לו ומה שהשקענו בו, לא נראה שעזר. אבל תדעו לכם ששום דבר הולך לאיבוד. שום דבר הולך לאיבוד. הכל נשאר אצלו, ואם נתנו לו את זה כשהוא עוד היה ילד, אז גם כי יסכים, כשהוא יהיה מבוגר יותר, לא יאסור, זה יהיה אצלו בזיכרון. וייתכן וזה, הבעיה היא, שאם האבא ואמא, אין דוגמה אישית בבית, אז, אבל אם האבא ואמא משקיעים ועושים מה שהם יכולים, שלא יתחרטו ולא יצטערו על זה, אם הם לא רואים מיד את הנחת, ציפו. כי ייתכן שזה יגיע יותר מאוחר. כתוב אפילו, יש הלכה מעניינת מאוד, אסור לקחת ירושה מאחד הילדים, לתת זה לילד אחר. למשל, מה שנקרא באנגלית to disinherit. אתם יודעים מה זה to disinherit? זה לא לתת לו. לא לתת לילד חלק מהירושה שבאמת מגיע לכל ילד בגלל שאנחנו כועסים עליו. למה לא? למה לא? כי קודם כל יכול להיות שהילד... יכול לתת למי שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה. בוודאי. בוא נגיד שהאבא כועס על הבן. הוא אומר, אתה לא תקבל אגורה. כתוב לא לעשות דבר כזה. הבנת? למה? כי ייתכן, בילד הזה, הנכד שלך יהיה צדיק. ומה? מה הוא מסכן שהאבא שלו לא היה בסדר? נכון? זה אחת הסיבות. אולי הנכד... לא, לא, זה משהו אחר, זה משהו אחר. ייתכן שהנכד שלך כן יהיה בסדר, יהיה ילד טוב. אז מה, אתה לא תיתן לו משהו? הבנת? בגלל שהבן לא יתנהג כמו שצריך, אתה לא תיתן לו כלום? ייתכן והנכד שלך מאותו ילד יהיה בסדר גמור, יהיה צדיק, נכון? אז אל תקפח אותו, אל תקפח את הילד הזה. וחוץ מזה, אסור, אדם צריך מאוד להיזהר, לא ליצור מצב של תחרות בין בנים ובנות, בין אחים ואחיות. מה היה עם יוסף? מה היה עם יוסף והאחים שלו, נכון? בגלל הקינה, כן, בגלל הקינה, נכון?
אז צריכים מאוד להיזהר מזה, לא להראות פייבוריטיזם, נכון? מה זה? או אפליה, כן, נכון? כן, אפליה, נכון, נכון? כן, ככה זה היה נראה להם, הם לא הבינו אותו, הם לא הבינו מה שהוא עושה, ותראו מה קרה מזה, שנאת חינם, נכון? אז אדם צריך להיזהר בזה, בבית ובכל מיני מצבים, לא להפלות. אז אמרנו שמבלי התורה יהיה לו קשה לאדם ללחם נגד היצר. יש כל מיני דברים שמסיחים את דעתו, כל מיני דברים שמכשילים, החומר מושך, ומבלי שיהיה לו את הידע, איך הוא ידע ממה להיזהר? עכשיו, יש אחד שלמד על הבשר שלו. כמו שאומרים, אין חכם כבעל הניסיון, נכון? אין חכם כבעל הניסיון. מישהו שמבין ערבית, כבר ביידיש כבר אמר, יצא מידי חובה. אז פיל מוסטחבל לזם דרבלק אקטר עלי. אתה מבין? כמו שאומרים בערבית. אתה מבין? אחד שלומד מניסיון, אז כל שכן שצריך להיזהר הרבה יותר בעתיד, נכון? אבל יש כאלה שמתכחשים, לא קרה שום דבר. זה סתם יקרה, אתה מבין? אדם צריך להיזהר מאוד. דיר בלק, כמו שאומרים, נכון? תיזהר מאוד. בעתיד, דיר בלק, כי הדברים עלולים לחזור על עצמם. ואיך אומרים את זה באנגלית? גם כן, history repeats itself, נכון? מה שכזה? נכון? מה שכזה? כן, לא, אבל history repeats itself. אתם חושבים שפעם לא היה אובמה? גם פעם היה אובמה. כמו שיש היום אובמה. כל מה שהיה, יהיה. זה מה שאמר קהלת. החכם מכל אדם. אבל אנשים אוכלו אותה, נכון? אנשים אוכלו אותה. חשבו שהנה הוא יציל, הוא הגיבור, הוא יציל את המדינה הזאת, נכון? היהודים. כן, כן. אדם שנכווה, fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me, נכון? זה עוד פתגם אחד, נכון? fool me once, shame on you, fool me. אז אדם צריך להיזהר, אם הוא נכווה פעם, מה אתה עושה, נכון? צריך מאוד להיזהר, יש הרבה נוכלים בחוץ, יש כל מיני אנשים לא טובים, greedy, כמו שפה מישהו הזכיר, נכון? וצריך הרבה זהירות. טוב, זה מה שקורה בעולם הגדול, אבל אנחנו, מה שמעניין אותנו בתור יהודים, זה הבית שלנו. הבית היהודי מבוסס, תדעו לכם בעיקר, על שלושה עמודים. זה משהו אחר. הבית היהודי מבוסס על כשרות, שבת ותארת המשפחה. יש אמנם תרי"ג מצוות, 613 מצוות, אבל העמודים, עמודי התווך, שמחזיקים את הבית היהודי, שלא צריך לבדוק. אם הבן אדם יש לו את העמודים הללו, אז זה בית יהודי, 100%. יש כאלה שחסר להם עמוד אחד או שתיים. זה לא אומר שזה לא בית יהודי, אבל זה לא חזק, זה לא מספיק חזק, נכון? בית יהודי חזק נחשב מי שיש לו שלושת העמודים. תרת המשפחה ושבת וכשרות. יש כמובן מזוזה, ויש כמובן שהבן אדם צם ביום כיפור, ויש כמובן שהוא מתפלל מדי פעם, מניח תפילין. כל זה בסדר, כל זה טוב מאוד. אבל העיקר, מה שמזהה את הבית כיהודי, זה לא תמיד המזוזה. אתם יודעים שהשליחים האלה שולחים כסף? איך הם יודעים איפה לדפוק? מסתכלים אם יש מזוזה. ייתכן במזוזה הזאת היא סתם איזה מזכרת שאחד הביא לו מהארץ. בכלל, ייתכן שזה לא יהודי אפילו, זה נשאר שם. לא תמיד מזהה. זה נכון שזה בדרך כלל אמור לזהות, אבל מה שיותר מזהה זה אם בתוך הבית שומרים על השבת, על הקשות ועל טהרת המשפחה. זה מה שמזהה. עכשיו, בכדי שהעמודים האלה יהיו בריאים וחזקים, אז האדם חייב ללמוד. בלי ללמוד הלכות, איך הוא ידע ממה להיזהר? בשבת יש כל כך הרבה הלכות, כל כך הרבה דיטלס, פרטים. אדם שלא לומד, איך הוא ידע להיזהר? ממה הוא ייזהר? בשר וחלב. אתם יודעים להיזהר מבשר וחלב? אתם יודעים שבית יהודי, תלכו היום להום דיפו, תזמינו מטבח, ותגידו, I want a kosher kitchen. Oh, you want two sinks, right? הם כבר יודעים, a kosher kitchen, לא תמיד, אבל ideally, מבחינת, נכון, יש לך כיור כזה, מי שיש לו את המקום, אז הוא יכול לעשות, להרשות לעצמו גם זה וגם זה. נכון? You want two microwaves too? Give me two for the price of one. נכון. אז אני אקח. היום, דרך אגב, microwave זה לא עולה הרבה כסף. נכון? זה לא עולה, וכדאי, באמת כדאי. מי שרוצה גם, אפשר להסתדר עם אחד, מי שיודע איך להיזהר מבחינת ההלכות, לחסות את הבשרי לפחות, נכון?
ואנחנו... אבל אין לדעת איך חכמים ידעו על מייקרוויב. מה? החכמים של היום. של היום ידעו. אבל לא הם כתבו את התורה. נכון, אז אנחנו משתמשים בהלכה כדי לדעת, להתאים את עצמנו למצב של היום. כן, אז יש כל מיני הלכות בבשר וחלב. אז בית יהודי, בית כשר, זה לא רק שמכניסים אוכל כשר, זה שאנחנו נזהרים גם כן לא לתת לעוזרת לבשר את כל האוכל, יש הפרדה בין בשר לחלב, וזה, יש כל מיני הלכות, למשל סכין. הסכין של בשר לא משתמשים של חלב, אותם אסירים גם כן לא, נכון? במדיח כלים זה גם יכול להיות לפעמים בעייתי, לפחות לא באותו זמן שאנחנו שוטפים או מדיחים את הכלים האלה ביחד עם הכלים. נכון? יש בזה כל מיני כללים, לפסח יש את ההלכות של ה... נכון? וכל זה שייך לקשור. עכשיו, מי שחי בארץ, יש לו גם תרומות ומעשרות. ויש מקומות בעולם שצריך מאוד לזהר מתולעים ויתושים, מחסה, מחומוס, נכון? וכל מיני פירות וירקות, תולעים. אנחנו לא אוכלים, אנחנו לא סינים, לא אוכלים תולעים, נכון? לא אוכלים יתושים, נכון? אבל לפעמים לא רואים אותם. פשוט, לוקחים חסה, והצבע שלה, קמופלאז' של היתוש, נכון? אותו צבע. ירוק, מה זה? בננה? אה, עליה נענה, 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 כן, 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 נכון? נכון, כן, נכון? זהו, אז צריך לדעת את הדברים האלה, אז מי שלא בקי, מי שלא לומד, לא יודע. אז הוא לא יודע, אז הוא נכשל. אז מה לעשות? תלמד. אז הגבר הוא זה שצריך ללמוד. יותר מהאישה האחראית על המטבח, לטהרת המשפחה, היא צריכה לדעת מה זה מקווה, מה זה נידה, וכדומה, וגם כן לדעת מה הולך במטבח, נכון? אבל הגבר הוא אחראי על דברים אחרים, מה לעשות? הוא לא חייב להיות רב, אבל הדברים הבסיסיים, בכדי שלא ייקשל, הוא רוצה להיות זהיר, אז חייב שילמד תורה. בלי זה, אז יש שמיטה, נכון? עכשיו, יש עוד תחום שנקרא תחום הנזיקין. בתלמוד ישנם שישה סדרים, בכל סדר יש משניות וגמרות. יש סדר אחד שקוראים לו נזיקין, בבקמה, בבטרה, אולי שם, נכון? על נזיקים. חלק מהסדר הזה עוסק בנזיקים בין אדם לחברו, בין שכנים. צריך להיזהר, אתה עושה ברביקיו עכשיו בחצר שלך, שהגחלים לא יעופו לו השכן. ואם הם עפו, אז אתה אחראי, כי לא שמרת מרחק. זה מופיע בגמרא, דברים מעניין. אתה עושה, יוצא לך אש, יוצא לך אש מהחצר שלך לחצר של השכן, נכון? אז זה בתחום הנזיקין. יש אנשים שלא אכפת להם מהרכוש של הזולת, והם לא לומדים הלכות, אז חושבים שבכלל מותר להם. זכותי. בארץ זה קורה המון. אחד רוצה עכשיו לבנות מרפסת. בארץ יש בעיה. אחד בונה מרפסת, הולכים להלשין עליו. זה כבר בעיה אחרת, לא מפרגנים לו. זה כבר בעיה אחרת. מה אתה הולך להלשין? מה אכפת לך? בשעה טובה גם אתה תעשה מיד, נכון? זה כבר... פה לא כל כך. כן, זה משהו אחר, כן, כן. אז ההלשנות האלה זה בוודאי לא טוב, זה לא בריא. אבל אדם שעושה, לפעמים בונה קיר, הוא חוסם לו את החלון. חוסם לו את האוויר, חוסם לו את האור. יש בזה הלכות. ויש אנשים שלא מתחשבים, דיברנו על זה שיש להם כל מיני בעיה, לא מתחשבים, הם לא רגישים, לא אכפת להם, נכון? אז הם גם נכשלים בתחום הזה שנקרא... ייתכן מאוד, אדם שומר שבת, כשר, טהרת המשפחה, הוא קם כל בוקר לסליחות ולנץ, לתפילה, יש לו זקן ארוך, והוא נכשל בדברים האלה. או שהוא לא למד, או שלא אכפת לו. יש לו טבע קשה, אופי קשה מאוד. זה תחום הנזיקין. עכשיו, יש עוד תחום, בעסקים, להיות ישר, ויש את התחום של תומעה וטהרה, במיוחד בתקופת בית המקדש. כל מיני תחומים שדרש מהיהודי להיזהר. אבל אני רוצה קצת להקדיש כמה דקות לתחום שאנשים ממש לא נזהרים מספיק. הוא רציני מאוד, והוא נוגע מאוד לזמננו, וזה... הפה. יש כאלה שמאוד זהירים מה מכניסים לפה, אבל לא זהירים מה מוציאים מהפה. החיים ומוות ביד הלשון. יפה, זה יופי, הוא רוצה רק גלט, בדץ, הוא רוצה לאכול. את ההשגחה הכי טובה, אבל מה שיוצא לו מהפה, איזה לכלוך, איזה ניבול פה, איזה לשון הרע, חללות, או שהוא נדרים גם כן, הוא נודר, מבטיח ולא מקיים. נכון? אדם צריך להיזהם מפליטת פה. פליטת פה, אתם יודעים למה היא כל כך קשה, פליטת פה? אי אפשר להחזיר או לא, אי אפשר להחזיר אותה. אי אפשר להחזיר אותה, זה קשה. הנזק, זהו, נעשה. זהו, זה. קשה מאוד לתקן. בעל ואישה, פליטת פה, איך תתקן? I'm sorry, honey.
I'm sorry זה פעם ביובל טוב להגיד I'm sorry, אבל אם אתה חוזר על זה כל שבוע I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, היא כבר לא תאמין לך. מה זה I'm sorry הזה? אז הפליטת פה, אדם שהוא זהיר, אדם שמבין שהמילים כואבות, מילים כואבות, המילים זה כמו חיצים, זה ממש כמו חיצים. וזה לא נכון מה שאומרים באנגלית. באנגלית, אתם יודעים מה שאומרים באנגלית? Sticks and stones can break my bones, but words will do me none. משהו כזה, כן? Sticks and stones. זה נכון שזה שובר את העצמות, מקלות ואבנים, אבל מילים זה כלום. זה נכון, אדם שהוא ככה אדיש, אז הוא לא נעלב. אבל לא כל אחד אדיש. לא כל אחד, וזה באמת יכול, וזה מאוד פוגע לפעמים. ואם זה לשון הרע בכלל, לא רק שזה פוגע, זה הורס לו את החיים. זה מקלקל לו שידוכים ואת הפרנסה, הלשון הרע. אז פליטת פה צריכה המון המון זהירות, כדי שלא נתחרט מאוחר יותר. טוב, דיברנו על, על, על חשיבות התורה, שהיא זאת ש, שמקנה לנו ידע, אבל התורה, תדעו לכם, שחוץ מידע גם מעוררת את האדם ליראת שמיים. היא מזכירה לו שהוא נמצא פה תקופה קצרה מאוד, ויש לו פה משימה חשובה מאוד, והוא חייב להספיק. היא מעוררת אותו להאמין שיש אלוקים בעולם. אדם שמתחיל ללמוד, אז הוא רואה שהכל שטויות. מה אמר קהלת, החכם מכל אדם בהתחלת ספר קהלת? הכל הבל, הבל הבלים. למה הוא אומר את זה? כי לא מתאים להגיד את זה, היה לו את הכל, היה לו גם ג'קוזי. הכל היה לו. לשלמה המלך, מה שאתם רוצים היה לו, נכון? שואלים אותי רק רגע, היה לו מטוס פרטי? היה לו יותר טוב ממטוס, הוא היה משתמש בשדים. כן, במקום מטוסים הוא היה מגיע מכל מקום, איפה שהוא רצה ללכת, הוא הלך. היה לו כל מיני פטנטים שיש לנו היום, כן? אבל בצורה אולי אחרת. אז הוא הגיע למסקנה לאחר שהיו לו 1,000 נשים, גם כדרך אגב, 1,000 נשים. איך היה לו זמן להתפלל? לא בלילה אחת, 1,000 נשים. לא בלילה אחת, הוא חילק את זה. אז 1,000 נשים, כסף וזהב לרוב, כל הלוקסוס שיכול אדם לחלום אי פעם. אי פעם. ומה הוא אמר? זה הכל כלם פאדי, נכון? זה הכל הבל אבלים וכל שטויות. סוף דבר, הכל נשמע, הוא אומר בסוף, אלא את האלוקים יראה ואת מנשאותיו שמו, כי זה כל האדם. אם אתה רוצה לדעת מה הוא אדם, זה מה שהוא הספיק לעשות בחיים שלו, ולא כסף, את הכסף you don't take with you, נכון? לא לוקחים את זה. המעשים הטובים, כי אמרנו, תינוק נולד, כולם חמודים, כל התינוקות חמודים. על מה מתווכחים? למי הוא דומה? נכון? אבל חמוד כולם מסכימים. אבל אולי התינוק החמוד הזה יהיה מפלצת? מה, היטלר גם כן היה לו, אני חושב, עיניים כחולות, נכון? מי יודע? היטלר! לך תדע שיצא היטלר מזה. אז מתי יודעים? מתי אנחנו יודעים על האדם, מה הוא עשה מעצמו? כשהולכים ללוות אותו, נכון? למקום מנוחתו, אז אומרים עליו, טוב שמן, שמן טוב, יום המוות מיום היוולדו. של יום המוות עדיף לו, כי מיום היוולדו כשהוא בא לעולם, לא יודעים מה יצא ממנו, אבל ביום המוות, אז מלווים אותו, אז אפשר להגיד עליו, היה אח טוב, היה אבא טוב, היה בן טוב, היה דוד, מה שתגיד, חבר טוב, אז אפשר להגיד עליו כל מיני שבחים. אבל במשך חייו של אדם אי אפשר לדעת, כי הוא תמיד נלחם עם היצר הרע, ואם הוא לא, אין לו תורה, אז קשה לו, הרבה יותר קשה לו, כי אין לו סיבה, בשביל מה? בשביל מה ללחם, בשביל מה לשנות את הטבע, את הפי? קשה, אדם הוא קמצן שישאר קמצן. מה הסיבה? למה הוא צריך להשתנות? מי צריך להזכיר לו את זה? עכשיו, אני רוצה לגלות לכם סוד. אתם יודעים שאדם מתחתן, אמא שלו כבר לא אומרת לו מה לעשות כמעט. אבא שלו כבר לא תמיד נמצא. הבן אדם הלך לו לחיות בלוס אנג'לס, הוא כבר לא בראשון, או הוא לא בחיפה, הוא כבר לא בארץ, הוא בלוס אנג'לס, נכון? מה, אז אבא יגיד לו? הם לא רואים אותו בכלל, לא שומעים עליו. אז מי תגיד לו? אולי אשתו, אבל אם הוא לא אוהב לשמוע, הלו איזה גבר אוהב לי שאשתו אומרת לו מה לעשות, נכון? זה קצת בעייתי. אז הוא לא ישמע. עכשיו, אם יש לו רב או יש לו חבר טוב, זה יכול לעזור הרבה מאוד. חבר טוב שבאמת הבן אדם הזה הוא חבר, ולא חבר שמחניף לו, אתה בסדר, אתה בסדר. לא, הוא אומר לו, הוא יורד עליו, אתה לא בסדר. הוא חבר טוב, אז הוא באמת, יש לו סיכוי. מי שאין לו כאלה חברים, מי שאין לו רב, יש לו רק סיכוי אחד להשתפר. האינטרנט. יש לו רק סיכוי אחד. זה ללכת באינטרנט. לא, האינטרנט לא. יש לו סיכוי אחד. הוא קורא ספר, ספר מוסר, שיעור תורה, לומד תורה, והספר הזה מדבר אליו. הוא רואה, בוא נגיד שהוא עכשיו לומד על עצלו. זה אני, זה אני, ככה זה. כן, כן. זה מדבר אליו, ואז הוא מחליט אם הוא רוצה
להשתנות, להתגבר על זה או לא. כי הוא לא מפחד והוא לא מתבייש מהספר. הבנתם איזה דבר טוב זה? הלימוד הזה. אם אתם מכירים מישהו שבאמת יש לו איזה בעיה, תשלחו אותו, תביאו אותו לשיעור. מקסימום הוא יביח מזה, הוא לא יפסיד מזה, נכון? ואם יש לייקרס, אז שיקליט את זה, נכון? מה, הוא לא יפסיד, הוא לא יפסיד, רק ירוויח מהשיעור, ויתכן וזה יזיז לו משהו שהאישה לא הצליחה כבר 40 שנה להזיז אצלו, נכון? זה התורה, זה היופי וזה הכוח שיש לו בתורה. טוב, בזמן בית המקדש היה לנו עוד דבר, חוץ מתורה היה לנו מה שנקרא קורבן. מה זה הקורבן? התורה ידעה שאדם עלול לעשות חטאים ולטעות בחיים ולהיקשר, נכון? זה קורה, הוא לא נזהר. הוא לא נזהר מספיק והוא נכשל. בזמן שהיה לנו בית המקדש, היה אדם מביא קורבן, במיוחד בחטאים שהוא עשה בשגגה. ובשביל מה זה היה בהמה שהוא מביא? חוץ מהכנס הכספי, זה גם כן היה לעורר אותו, עשית מעשה בהמה, כמו אתה כבש. אתה כמו הכבש. עשית מעשה בהמה בלי שכל. זה היה אמור להזכיר לו, נכון? התשובה תמיד כללה את הקורבן, את החרטה, את הבידוי, אני מתוודה על זה שעשיתי ואני מתחייב מכאן ולהבא לא לעשות את זה. היום אין לנו את זה, אין לנו את הקורבנות, אין לנו את הדברים, אבל עדיין יש לנו את המושג הזה שנקרא תשובה. ואנחנו עכשיו עומדים לפני ראש השנה, ביום כיפור. תשובה, הכוונה זה שאני מוכן לעשות פרסה, אני מוכן להודות באשמה, ואני מוכן, ואני מצטער על זה. אדם שלא מצטער, אז הוא לעולם לא יוכל להתגבר על הדבר. הוא צריך באמת להשתכנע, הדבר הזה לא טוב לי, לא בריא לי, לא יפה שאני צועק. גם אם אני צודק, זה לא בריא. לא בריא, נכון? אז כל, לא משנה מה, בין אם זו עצלות או כעס או קמצנות, כל מידה רעה שאדם מזהה בעצמו, הוא יכול לחזור בתשובה, הוא יכול לתקן את זה. גם אם אין היום קורבן על החטאים, התשובה עדיין קיימת. אדם שלא חושב על זה, לא חושב על זה, אז לא רק שהוא מפסיד, אלא הוא גם כן, יהיה לו קל תמיד לחזור על אותם הטעויות. אדם שמצטער, אז הפעם הבאה זה כבר לא יבוא בקלות. הוא יעצור את עצמו. רק רגע, הפעם אני לא עושה את זה. כי הוא יצטער. אדם שמצטער ומתחרט, גם אם הוא לא יתקן מיד, אבל לפחות הוא עוצר את עצמו. זה כמו שהחלפתם ברייקס. ככל שהברייקס משתפשף, מה קורה, שלומי, אתה מומחה לזה, נכון? מה קורה כשהברייקסים כבר השתפששו לגמרי? אדם, לא, לא, לא. אדם, עדיין אפשר לעצור את המכונית, אבל זה לא יעצור כמו שהיה עם ברייקס, נכון? לא, לא, כי יש לך מגע עם המתכת. יש מגע עם המתכת. בדיסק. אבל זה לא יהיה אותו דבר, נכון? אני לא ניסיתי. נכון? אבל ככה הבנתי. זה השתפשף, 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 אז הוא לא עוצר. מה? בוודאי, זה אנחנו יודעים, אבל חוץ משזה זה פוגע בדיסק. אתה לא יכול לעצור. הוא לא יוכל לעצור כמו שכה. זה משהו אחר, כן. אני לא שאלתי איך עוצרים בכל זאת. כי ברגע, באותו רגע לא חושבים על זה. אדם מנסה לעצור, באותו רגע לא חושב על ההנדברייקס. נכון? אז ככל שיש לו פה, איך קוראים לזה? הפאד הזה, איך קוראים לזה בארץ? סוליה. ככל שיש לו סוליה עבה וחדשה, לא, סוליה אני מתכוון עכשיו לנעל. בסדר. אז זה יעזור לו. יעזור, אדם מתחרט, מצטער, אז הוא מחליף פה את הסוליה, הוא מחליף פה את הפד, ואז קל לו יותר לעצור בפעם הבאה. לכן כתוב במדרש על מה יצטער אדם שחטא, לא על החטא עצמו, על זה שנפתח לו, כי מעכשיו, מהיום והלאה יהיה לו יותר קל שוב להיקשר באותו דבר, שוב, שוב, אותו דבר. על זה צריך להצטער. ובקבלה כתוב שבשמיים לא מקפידים כל כך על אדם שחטא, מקפידים על זה שהוא לא ניסה לתקן. על זה שהוא חטא אומרים, אנחנו מבינים, היה לך יצר הרע, בראנו אותך עם יצר הרע, ברא אותך הקדוש ברוך הוא יצר הרע, נכשלת, לא התגברת, אפשר להבין את זה. אבל למה לא ניסית לתקן את זה? אתה מודע לזה, נכון? אל תגיד שלא ידע, אתה מודע שזה לא בסדר. אז לכן, וזה שאדם מצטער ומתחרט, הוא מזהה את הדבר, הוא מכיר בזה שזה לא טוב, זה כבר עוזר לו המון מאוד. אבל אם הוא לא מצטער, יהיה לו יותר קל בפעם הבאה, שוב להיקשר, וזה חבל מאוד שזה יחזור על עצמו כל הזמן. אז לכן, אדם שבאמת אכפת לו מעצמו, עליו אומר שלמה המלך במשלי, אשרי אדם מפחד תמיד. מה זה מפחד תמיד? הוא לא התכוון למה שאבא שלו דוד המלך אמר. דוד המלך אמר, גם כי ילך בגץ על מוות, לא ירא רע. על מה הוא התכוון, דוד? הוא התכוון מערבים, מהאויבים.
הוא לא מפחד. גם כי אלך, הקדוש ברוך הוא, אתה עמדי. אז על מה מתכוון שלמה המלך? אשרי אדם מפחד. הוא לא התכוון מהאויבים, הוא התכוון מהעץ הרע. העץ הרע לא מכיר את החולשה של כל אדם. אז אשרי אדם מפחד ממנו, שלא יקשה. לא, זה, פעם הבאה זה לא יקרה לי. לי זה לא יקרה. אתם אומרים מה שחזל אומרים על עריות, אין אפוטרופוס לעריות. שמעתם את זה? אין אפוטרופוס לעריות. חכם גדול, חכם גדול לא יכול להגיד, אני אכנס לחדר עם אישה לבד ולא, שום דבר לא יקרה לי. זאת, אם זאת לא אשתו, אחותו, או הבת שלו, או אמא שלו, הייחוד הזה בין גבר לאישה, זה יכול להיות מסוכן. זה יכול להיות אש, נכון? יש יצרה. אז אדם לא יכול להגיד שזה לא יקרה לו שום דבר. זה מאוד מסוכן, תדעו לכם. אז אין אפוטרופוס לעריות. תיזהר מאוד מהדברים האלה, כמו שאתה הזכרת, לעשות גדרים וסייגים, להתרחק מהדברים האלה. אמרתי לכם פעם, איזה זקן בן 85, שאלו אותו, נו, זהו, אתה כבר בן 80, חבר, יחתיאר, נכון? אתה כבר זקן, 85, זהו, הלך היצרה, אין לך יותר מה לדאוג. ומה פתאום? יש, אבל אין כוח. הכל נהיה בדברו. יש, כל הזמן יש. כן. אז אדם, אסור לו לאדם לזלזל, אסור לו לאדם לזלזל בשום דבר, ולהגיד זה לא יקרה, זה חטא קטן, זה שום דבר. צריך מאוד לדאוג שלא יתאה, שלא ייקשל. לכן אומרים לנו חז"ל, אדם שרואה מצב אצל השכן, שידאג מזה. כתוב, הרואה סוטה בקלקולה, יזיר את עצמו מן היין. אתם שמעתם מה זה סוטה? יש בתורה יש פרשה על אישה סוטה, סטתה מהדרך, בגדה בבעלה, אבל לא בטוח שהיא בגדה ממש, חושדים בה. ומכיוון שאנחנו רוצים להגיע לאמת, אז היא חייבת לעבור דרך מכונת אמת. כך קוראים לזה היום בארץ, נכון? מכונת אמת? כן. נכון? פוליגרף. מה עם מכונת אמת של התורה? נותנים לה לשתות, נכון? אתם יודעים את ה... כל הזמן, כן. ואז אם היא עשתה עבירה, מתנפחת ומתה למקום. בקיצור, זה אישה סוטה בתורה. חושדים בה, אם לא קרה כלום, אז היא בסדר, חוזרת לבעלה ויש שלום בית. עכשיו, אז כתוב בגמרא, הרואה סוטה בקלקולה, מי שרואה שדבר כזה קורה, יזיר את עצמו מן היין. יזיר את עצמו, הכוונה שיתרחק מהיין, כי היין מביא לכל מיני בעיות. מה זה? מה? לא, לא. זה ככה, מעט יין, כן. הבנתי. כן. אז אכן, אדם שרואה סוטה בקלקולה, ייזהר מהיין, כי היין מביא לשחרות ולכל מיני בעיות וכדומה. עכשיו, מה הכוונה? מה הרעיון פה? הרעיון פה זה לא חייב להיות סוטה ולא חייב להיות יין. הרואה בית שמתפרק, ונכון שיש לצערנו הרבה בתים היום שמתפרקים, מתקלקלים, מתגרשים, אז שילמד מזה, רק רגע, שזה לא יקרה לי, חס ושלום. מי שרואה זוג שלא מזמן התחתן, מתגרש מיד, מה יעשה? יזיר את עצמו, זאת אומרת שידאג שזה לא יקרה לו, וינסה לבדוק מה קורה פה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בוא נגיד, לפעמים קורה שמטוס נופל מהשמיים, נכון, יש תאונה, קורה פה ושם, אבל מה עם אותו מדל, כל שני וחמישי אנחנו שומעים שיש איזה בעיה. מה נגיד? שזה כבר לא טייס, זה לא הפיילוט אירור, כמו שפעמים אומרים, זה פיילוט אירור, נכון? קרה משהו לטיסה, קרה משהו למטוס, יכול להיות פיילוט אירור, יכול להיות אנג'ן טראבל, נכון? אבל מה אם זה קורה כל שבוע, אותו מטוס? מה זה? דפקט בייצור. דפקט בייצור, בדיוק. זה כבר חייב להיות דפקט בייצור. אז יכול להיות שיש פה דפקט בייצור של הנישואים של היום, של כל אלה, הזוגות, משהו, הם לא בסדר. כל כך הרבה מתגרשים, כנראה שהם לא יודעים מה זה נישואים, נכון? אתם יודעים שהיה, מישהו סיפר לי שהוא היה אצל צלם פרסי. צלם פרסי נכנס למשרד שלו, והוא רואה בארון, הוא רואה מלא אלבומים של חתונות. הוא אומר, מה זה? הוא אומר, אני נוהג ככה, הוא אומר. אני, באים אליי ומבקשים שאני אצלם להם, אז אני לוקח דפוזיט. אחרי שבועיים, שבועיים אחרי החתונה, הם צריכים לבוא לקחת את התמונות ולשלם את הבלנס. הם כבר לא באו. התגרשו. שמעתם? זה סיפור אמיתי. מלא אלבומים של אלה שהתגרשו לאחר כמה שבועות. לא שנה, שנתיים. לא שנה, שנתיים. לא שנה, שנתיים, אחרי כמה שבועות התגרשו. שמעתם? לא, זה יש הכל. הכל יש. אז הרואה, הרואה סוטה בקלקולה, הרואה כל מיני... כן.
חתונות פרס... התגרשו בהם את השלום, להרבות. גם יכול להיות, כן. הכל יכול להיות. אז הרואה סוטה בקלקולה, אחד שרואה את הבעיות, רואה את הבעיות שיש היום בחברה, רואה בתים מתפרקים, אז יזהיר את עצמו, ילמד מזה, להיות זהיר, אולי יש פה בעיה, אולי הם לא יודעים בשביל מה להתחתן, איך להתחתן, איך לחיות בפיה, איך בכלל לחיות ביה. אז אותו רעיון של יזהיר את עצמו מן היין, אפשר להתאים אותו לדברים, לבעיות שיש היום בימינו. שצריך לבדוק מה קורה, אולי יש משהו שהם לא עושים בסדר. כן. אז לכן, כפי שהזכרנו קודם, עשה לך רב, אומרים חזר, תסתלק מן הספקות. אם מי שעושה לעצמו רב, אין לו ספקות. יש ספקות, אז מה עושים? אז עשה לך רב ותסתלק מן הספקות. ולמה? כי החיים הם רציניים מאוד. כן, זה כתוב באבות רבי נתן, אני חושב. עשה לך רב כתוב בפרקי אבות, אבל יש עוד, עוד מקום שכתוב, עשה לך רב והסתלק מן הספקות. כלומר, שלא יראה לך ספקות, לא רק שהוא יראה לך את הדרך, את הדבר הנכון לעשות, אלא שלא יראה לך ספקות בכלל. למה? כי החיים הם מאוד, מאוד רציניים, נכון? אז כדאי לנו, כדאי לנו לבדוק מה הדבר הנכון לעשות, ממה להיזהר, ואם הדבר באמת מפוקפק, אז לא כדאי, לא כדאי לקחת סיכונים. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אתם עכשיו הגעתם לחתונה, נכנסתם לאולם השמחות, עומדים להגיש את המרק. עומדים להגיש מרק. ובא אחד ואומר לך, תשמע, אל תאכל מהמרק הזה. אני הייתי עכשיו במטבח, ומישהו הכניס סם המוות. מישהו הרעיל את, את המרק. בטעות או לא בטעות. אז אל תאכל מהמרק. טוב, אתה רצית לאכול את המרק, זה נראה לך טוב, מרק טוב, אז אתה שואל את הטבח, אתה שואל הרבה, וכולם אומרים, לא, זה בסדר, מה, אל תקשיב אליו, הוא לא יודע מה הוא שאומר. מה תעשו? כולם אומרים שהמרק בסדר, חוץ מאחד שאומר שהוא היה במדבר. אבל 99% 99 אמרו שבסדר, אחד אמר לא בסדר. למה לא? אבל 99 אמרו בסדר. למה לקחת צ'אנס? מבקשים מהרב לטעום את זה. לא לוקחים צ'אנס, נכון? אם מדובר בחיים, לא לוקחים צ'אנס, מדובר בחיים. לא לוקחים צ'אנס, נכון? יכול להיות שהוא שם את הסם. לא, אבל אתה לא תיקח פה צ'אנס אם מדובר לסכנת נפשות. אולי הוא צודק, נכון? אז יש, הדתיים אומרים שיש גיהנום, ויש כאלה שאומרים שאין גיהנום. מה, אז כדאי לנו לקחת צ'אנס? הבנתם? הבנתם? מה זה? כן. הבנתם? אז לא כדאי, לא כדאי לקחת צ'אנס ברגע שיש סיכון. ברגע שיש סיכון, סכנת נפשות, חיים רציניים, מי שאומר לך, זה סתם שטויות, אין כלום, לאחר המוות, הכל נגמר, נכון? אתה יודע, זה מה שנוצרי אחד אמר לי. כן. כן, כן, בוודאי. הנוצרים אמרו אותו דבר. אותו דבר, בטח. You gotta believe in Jesus, why take a chance? כן, נכון. זה מה שבשביל הנוצרים זה מתאים. You want to go to heaven, don't you? כן, נכון. Don't take a chance. נכון. Come to Jesus, hallelujah. זה מה שהם אומרים בשביל הנוצרים. נכון? זה מה שהם אומרים. נכון? אבל להם אין הוכחות ולנו יש הוכחות. זה ההבדל הגדול. להם אין שום הוכחות ולנו יש הוכחות. זה ההבדל הגדול. עכשיו, אבל הרעיון הוא אותו דבר. הוא צודק. עקרונית הוא צודק. למה לך לקחת צ'אנס ועדיף לטעות, נכון? שיש ממה שלטעות שאין. נכון? כן. זה לא משנה. טוב, אז דיברנו פה, אני רוצה לסיים, דיברנו פה על חשיבות הזהירות, עד כמה שחשוב מאוד להיות זהיר בכל דבר, כי חבל מאוד, you only live once, כמו שאומרים, נכון? רוצים באמת לעשות את העבודה הטובה ביותר. עכשיו נעבור לכמה דקות למידה ההפוכה והיא הפזיזות. אתם יודעים, שוב, לאלה שמבינים בערבית, אל-עג'ל מן השטן, נכון? הפזיזות זה מהשטן, נכון? החיפזון, סליחה, החיפזון. נכון. זה מהשטן. אדם צריך מאוד להיזהר, לא להיות פזיז במעשיו. מי שפזיז, תמיד עושה טעויות. מלא טעויות. אנשים שזה באופי שלהם, יש מזל מסוים שהוא תמיד פזיז, או מחליט מהר, זה לא טוב. תמיד עושה טעויות בחיים. אני אגיד לך אחר כך. לא, זה לא שור. השור הוא זהיר מאוד. תלה, נכון. תלה זה אחד מהם. כן, תלה זה אחד מהם. כן. תלה זה אחד מהם, מאחד המזלות שהוא קצת פזיז, כן. אבל האריה גם יכול להיות קצת פזיז. כל האלה שהם יסוד אש. כן, אבל האריה יכול להרשות לעצמו, כן. עכשיו, אז הפזיזות היא לא טובה, במיוחד מדובר בבית, בחברה, בהלכה.
נכון? בכל מיני מצבים שאדם, שהוא לא חושב מספיק, בנהיגה, גם כן, לא חושב, אז הוא יכול לעשות כל מיני טעויות, נכון? אז לכן החכמים מתבקשים, הבו מתונים בדין. מה זה מתונים בדין? תהיה מתון. אתה יודע את הלכה, למדת על זה, או שאתה כבר התנסית בזה, היו לך הרבה מקרים דומים, אל תגיד, לא, אני כבר יודע. אל תחליט מהר. אל תחליט מהר, תמיד תחשוב על זה, תמיד תבדוק את זה לעומק יותר. take your time, תהיה יותר מתון. כל שכן, אם מדובר, כשאנחנו עכשיו עומדים לדון מישהו, אנחנו דנים אותו, אנחנו שופטים אותו, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. מה זה? עד שתגיע, אתה לא יודע. מה היית, אתה עושה במצב שלו? אל תשפוט אותו כל כך מהר, אל תדון אותו לכף חובה, אלא לכף זכות. תיזהר מאוד איך אתה שופט את האדם. אבל אנשים נוטים לעשות את זה מהר מאוד. לא, הוא כזה, הוא כזה, הוא כזה, הוא כזה, הוא כזה. נכון? צריך מאוד להיזהר. אז מה זה בדיוק פזיזות? מה זה הפזיזות? אז מצאתי אולי שילוב של שני הגדרות. Abundant energy with a narrow perception. אני אגיד לכם, ככה אני שילבתי ביניהם. Abundant energy זה פזיזות. יש לו המון המון מרץ, אבל יש לו גם a narrow perception. הוא לא רואה את התמונה הגדולה. למה הדבר דומה? מישהו פעם משתמש במשקפת, או בטלסקופ, או בינוקולרס, נכון? אז עכשיו יש אפשרות להגדיל או להקטין. מה אנחנו עושים כשאנחנו מגדילים? אנחנו למעשה מחדדים את הפוקוס, אבל באותו זמן שמחדדים את הפוקוס, אנחנו גם כן רואים פחות. אדם רוצה לראות את הטבעות של סאטרן, של שבתאי, הוא רוצה לראות את הפסים של ג'ופיטר, של צדק, הוא רוצה לראות את הקרייטרס, את הבירח, איך קוראים לזה בעברית? לא, לא, אחורים, המשקעים, כן. אז אתה מתמקד, אז אתה מגביר, נכון? את הפוקוס, אבל אתה רואה פחות מהרקע, נכון? נכון? אז יש פה המון כוח, אבל אתה מצמצם את תחום הראייה. נכון? זהו, אז אתה רוצה לראות הרבה יותר, יותר כוכבים, את כל המילקי ווי, את הגלקסיס וכדומה, אתה צריך להקטין קצת, או להוריד קצת מהכוח. אדם שיש לו מלא מרץ זה טוב מאוד, אבל הפרספשן שלו, נכון זה מצטמצם. הפרספשן, אני חושב שאומרים בארץ, זה הכוח ההבחנה שלו, לא כל כך הריכוז. לא, הפרספשן זה כוח ההבחנה, אני חושב. נכון? הוא רואה פחות, יותר מצומצם בגלל זה. אז זה לא טוב, זה לא טוב. אדם שהוא פזיז, הוא חסר סבלנות, וההתנהגות שלו לפעמים גובלת ברשלנות. זה לא טוב, להיות פזיז זה לא טוב. ומה זה? כן. והרבה מהאנשים הפזיזים, אם תראו אותם כשהם משקיעים, הולכים להשקיע, אז הם משקיעים בצורה אגרסיבית. יש מי שבא לקנות עכשיו mutual funds, שואל אותה בן אדם, you want aggressive funds? סטוקס, או אתה יותר קונסרבטיבי, אתה יותר שמרני, תלוי באדם. אלה שהם יותר בזיזים, הם גם בדרך כלל יותר אגרסיביים. עכשיו, אגרסיביות היא לפעמים טובה, כי הסטוק על מניה עלולה לעלות באמת. אחד שהוא שמרני, אז הוא נשאר תקוע עם ה-4-5% שלו. אבל זה יותר מסוכן, אם זה הכל נופל. אז בקיצור, צריך מאוד להיזהר גם כן בהשקעות. ומי שהוא פזיז, עלול להפסיד הרבה כסף. עכשיו, כפי שאמרנו שהבן אדם שהוא פזיז חסר סבלנות, מי שיש לו את מידת המתינות, מתינות זאת אומרת שהוא מתון, ויש לו גם מידת הסבלנות, הסבלנות יחד עם המתינות עוזרות לו עם מידת הכעס. אז אם יש לכם איזה אחד שיש לו את בעיית הכעס, כדאי לו שילמד את הסבלנות ואת המתינות בכדי שיוכל להתגבר על הכעס. ככל שאדם לומד להיות מתון יותר, moderate, יהיה לו יותר self-control. אז אם הוא פזיז, והוא רוצה קצת, להוריד מהפזיזות, הוא חייב ללמד את עצמו קצת להעיד, קצת להיות יותר מתון, ובדרך זה גם כן יהיה לו הרבה יותר self-control. בואו נסיים אולי עם כמה טיפים. טיפים על איך באמת להיות קצת יותר זהיר ופחות פזיז. כדאי לו לאדם לפתח את מידת האחריות, אישיות אחראית יותר, שהחיים הם אחראים, ולכן לא כדאי לך להיות פזיז. שוויה, תבדוק טוב טוב לפני שאתה משקיע, לפני שאתה עושה משהו, לא להחליט לבד. אדם שהוא פזיז, אם הוא יתרגל לא להחליט לבד, אלא לשתף אחרים בהחלטות שלו, זה יעזור לו גם כן לא מיד לקפוץ.
אם מדובר בקניות, יש כאן אלה שבגלל שיש להם כל כך הרבה פזיזות, אז הם הולכים לקונים הכל. בלי חשבון. תעשה לך רשימה, זה מה שאני קונה ולא יותר מזה. אז הטיפ הזה של רשימה, תעזור לו עם הפזיזות שלו ו-lack of control לקנות כל דבר. יש כאלה שיש סובלים מזה, קונים יותר מדי, נכון? אז לעשות רשימה. עכשיו, יש סוג של פזיזות בילדים שנובעת מ-ADHD. אתם יודעים, שמעתם? זה פזיזות. אז ראיתי שהמומחים אומרים שאחד העצות זה to verbalize your thoughts. יש לו כל מיני thoughts, מחשבות, verbalize them, תדבר על זה. תדבר על מה שאתה רוצה לעשות, על מה שאתה חושב. אז רגע שבן אדם מדבר, הילד מדבר, אז זה גם כן מכיר עליו. כן. זה גם כן עצה. לעשות שאדם שיהיה לו שגרה טובה, a good routine כל יום, מה הוא עושה בבוקר, מה הוא עושה באמצע, מה הוא עושה בערב, הוא הולך לשיעור, הולך להתפלל, הוא לומד. שיהיה לו רוטין. הרוטין יוצרת לו control, נכון? וגם כן עוצרת אותו, שלא יהיה פזיז יותר מדי. עוד דבר שחשוב מאוד, וזה קשה מאוד לישראלים, זה אחד שמדבר איתך, אל תעצור אותו באמצע, אל תיכנס לו באמצע השיחה, אל תפריע לו, נכון? תלמד לשמוע, להקשיב, עד הסוף, ואז תשאל שאלות, ואז תענה לו. לא לקטוע אותו באמצע. אז אדם שרוצה להתגבר על הפזיזות, שיתרגל להקשיב טוב, to be a good listener, וזה גם יעזור לו. ועוד דבר שאני מניסיון יודע שזה עוזר מאוד להביא אנשים, זה a to-do list, שיהיה לך to-do. היום אני עושה כך וכך וכך, to-do list, אדם שיש לו סדר בראש, מסודר בראש, אז הוא גם יהיה יותר מסודר בחיים. מסודר זה self-control, זה discipline. טוב, אני רוצה לסיים עם תדגם נחמד מאוד עד כמה חשובה הזהירות. אז בואו תשמעו, אני אומר את זה באנגלית, אני מקווה שתבינו. זה ממש, יש בזה הרבה אמת. Watch your thoughts for they become words. הבנתם? Watch your words for they become actions. Watch your actions for they become habits. Watch your habits for they become character. And watch your character for it becomes your destiny. Very good. Watch your character for it becomes destiny. Your destiny. הגורל שלך, הגורל שלך, הייעוץ. בקיצור, אתם רואים עד כמה חשובה הזהירות, גם כן בדיבור, גם בהתנהגות, גם במעשים שלנו. צריך מאוד להיות מתון, לא להיות פזיז, לחשוב על כל דבר, וככל שהיהודי לומד יותר תורה, הסיכויים טובים יותר שיצליח להתגבר על היצרים, ויעשה גם כן בעזרת השם את הדברים הנכונים בחיים. תודה.